אני עושה את הסרטון הזה ביום האם בארצות הברית. אני דווקא בעד שיהיה יום האם. שיהיה גם יום למשפחה, יום לאבות, לאחים, לאחיות, לסבים, לסבתא, whatever. אבל אני באמת יודעת מה זה להיות אמא ולהקריב למען המשפחה. יש מקום אחד אבל שאני ממש אנוכית, וזה באוכל. באוכל אני לא מקריבה את עצמי לאף אחד. לא לילדים שלי, לא לבעלי, לא להורים שלי, לא לאחים שלי, לא לחברות הכי טובות שלי, לא לאף אחד. כשזה מגיע לאוכל שלי, אני הכי אנוכית שיש. אני שמה את עצמי במקום הראשון. ואני עושה את זה בשבילם, לא רק בשבילי. למענם, לא רק למעני. כי כשאני רגועה באוכל, כשאני במקום של שלוות נפש, באוכל אני האמא הכי טובה שאני יכולה להיות. אני נוכחת בשביל הילדים שלי, בשביל הנכדים שלי. יש לי ארבעה עכשיו. אני הכי נוכחת, ואני האישה הכי טובה שיכולה להיות בשביל בעלי. אני החברה הכי טובה שיכולה להיות בשביל החברות שלי, העובדת הכי טובה, האחות הכי טובה. כשאני שמה בעניין של האוכל את עצמי במקום הראשון לפני כולם, כולם מרוויחים, לא רק אני. לכן, לדוגמה, כשאני עבדתי מחוץ לבית, ימים מאוד ארוכים בנסיעות ארוכות, אם בסוף היום הייתי רעבה, הייתי מתאחרת לילדים ועוצרת בדרך ואוכלת את משהו. כדי, ומשהו בריא כמובן, איזה סלט, משהו, משהו שמזין את הגוף ואת הנפש שלי, כדי שכשאני מגיעה הביתה, אני שם כל כולי למען הילדים שלי. אני רגועה, אני שבעה, ואני נוכחת כאם בשבילם. זה המסר שלי היום לכל האימהות, גם האבות, גם כל בני המשפחה. אם אתם רוצים לטובת המשפחה שלהם, האהובים שלכם, אלה שאתם עושים למענם, שימו את עצמכם במקום הראשון בעניין של האוכל. תדאגו שיש לכם אוכל שמזין את הגוף ואת הנפש שלכם. זמין בשבילכם, שאתם במקום טוב עם האוכל, כי הכל מתחיל משם. ואם את היית רוצה להגיע למקום הזה, אבל את מרגישה שאת לא מצליחה לעשות את זה לבד, כנסי לקישור כאן של סדנאות ושירותים, לראות איך אני יכולה לעזור לך להגיע למקום הזה לכל החיים. שיהיה לכם המשך יום נפלא, ערב המקסים. כאן ציפי לבנה, אחות ויועצת מוסמכת להתמכרות לאוכל. להתראות בשבוע הבא.